האם תכונות אופי זה דבר גנטי או לא, ומה ההגדרה של בן אדם, מה שהוא חושב בפנים או מה שהוא עושה בחוץ, כמה רעיונות לפרשת תולדות. שלום לכולם, ברוכים הבאים. לי קוראים רועי יוזביץ', ואם זה הפעם הראשונה שאתם נמצאים בו, אז קודם כל ברוכים הבאים. יש לי ערוץ יוטיוב מגניב לגמרי, שבו אני מדבר על כל מיני נושאים, מביא מומחים מהארץ ומהעולם לחקור כל מיני נושאים בפילוסופיה, אינטליגנציה מלאכותית. אז אתם מוזמנים להיכנס, להצטרף. יש לי גם ערוץ טלגרם שבו אני עונה לשאלות שלכם. דבר נוסף, כתבתי 4 ספרים, כולל הספר הזה, הצלחה בלימודים, הספר שיכול להציל לכם את שנת הלימודים, ספר חובה לכל סטודנט, לכל מרצה ולכל תלמיד, לכל מורה גם. ואני רק רוצה להגיד לכם שיש לנו קורס דיגיטלי מדהים שאנחנו משיקים ממש בחודש הקרוב, שנקרא הצלחה בלימודים, ויש לנו מחיר השקה מטורף, פשוט מטורף לגמרי. אתם רוצים לדעת עוד, כנסו ללינק בתיאור הסרטון. והיום אנחנו רוצים לדבר על פרשת תולדות, ואשתי המאממת אמרה לי, אוקיי, תקשיב, תוך כדי שאתה מדבר, שיהיה איזשהו טקסט כזה של מה זה פרשת תולדות. אז מי שרוצה יכול פה לקרוא מה קורה בפרשת תולדות. אז פרשת תולדות מכילה כמה וכמה אספקטים. קודם כל, יש את הלידה של יעקב ועשיו, כן? והתרוצצו הבנים בקרבה, כן? ואחד ה... אז קודם כל, היה לה תומים, אבל את יעקב ועשיו הם תומים, לא תאומים, כן? הם תומים בלי א', כן? ואחת התובנות שאני הבאתי על הסיפור הזה, זה שכנראה אולי הם היו תאומים לא זהים, או בטוח שהם היו תאומים לא זהים, כי עשיו היה אדמוני ויעקב לא היה. זאת אומרת, הם בטוח היו תאומים לא זהים, שבעצם לא יצאו מזרע וביצית אחת, אלא בעצם משתי ביציות ושני זרעים שונים. תאומים לא זהים זה בעצם כמו ילדים, שני ילדים שנולדו באותו הריון. ואחד הדברים המעניינים לגבי תאומים, אנחנו רואים שהאופי של עשיו ויעקב הוא אופי מאוד שונה. אחד הדברים שאנחנו רואים אצל תאומים זהים, שתכונות האופי שלהם, ובעיקר, חוץ מאיך שהם נראים, גם האינטליגנציה שלהם מאוד מאוד דומה. אחד הניסויים הגדולים ביותר שעשו לגבי ניסויי תאומים, זה בעצם מחקרי התאומים, כן? מחקרי התאומים של בושארד, שבעצם לקחו תאומים ש... גודלו בנפרד, אחד אומץ, כן, או שני התאומים אומצו, ובעצם רצו לראות שני תאומים, תאומים זהים שגדלו בנפרד, מה קורה, כמה הם דומים. זאת אומרת, לא הייתה להם את אותה סביבה. ומה שגילו, קודם כל לקח המון זמן למצוא תאומים זהים שהופרדו בלידתם וגדלו כל אחד בנפרד, אבל המחקר לקח הרבה מאוד זמן, ובסוף הגיעו למסקנה סופר סופר מעניינת, והמסקנה היא אומרת את הדבר הבא. האינטליגנציה, כן, או הקורולציה בצל, של האינטליגנציה, כמה שאם תאום אחד חכם, כמה זה אומר שהשני חכם, בין תאומים זהים יותר שגדלו בנפרד, היא יותר גבוהה, יותר גדולה מהקורולציה באינטליגנציה אצל ילדים או אחים לא זהים שגדלו באותו בית. זאת אומרת, יש משהו מאוד מג'ורי לגבי הנושא הזה של אינטליגנציה בנושא הגנטי, ואפשר לראות את זה במחקרים של תאומים זהים. בעזרת השם יבוא לפה מאט מיגו, שהוא היה אחד מהחוקרים, וידבר על הדברים הללו. אז זה דבר אחד. הדבר השני, לקוח מהספר המעולה, קרן זווית של נדב שנרב, שאני ממש ממש אוהב וממליץ בחום. כל מיני רעיונות מגניבים לפרשת השבוע. נדב בכלל הוא אושיית פייסבוק מעניינת ופרופסור לפיזיקה ובחור חביב ככלל. והרעיון המעניין זה שמה ששנרב אומר על הפרשה הזאת, שבדרך כלל אנחנו לא שומעים יותר מדי תיאורים רגשניים בתורה, ופה אנחנו באמת שומעים את הדברים הללו, כן? ויומר ויסתום עשיו את יעקב על הברכה אשר ברכו אביו, אחרי שיעקב עובד על עשיו עם הנזיד הדשים, כן? ויומר עשיו בליבו, יקרבו ימי אבל אביו והרגה את יעקב אחי, ויוגד לרבקה את דברי עשיו בנה הגדול, כן? אז כולם שואלים, אם הוא אמר את זה בליבו, אם הוא רק חשב על זה, איזה רבקה ידעה, אבל הדבר הזה פחות מעניין, והרעיון המרכזי הוא שזה אחד המקומות שאנחנו רואים, יש לנו הצצה למה שקורה בלב של הבן אדם, כן? אברהם הולך 3 ימים ליקוד את יצחק, וכל 3 ימים האלה אנחנו לא יודעים על מה הם דיברו, ומה היה, ומה הוא אמר, ואיך הייתה השיחה כשהוא חזר הביתה וסיפר לשרה. אין לנו את כל הסיפור הזה, אין לנו
תיאורי רגשות ותיאורי מחשבות יותר מדי בתורה. והמדרש בבראשית רבה אומר משהו מאוד מעניין. הוא אומר, הרשעים הם ברשות ליבם. אמר נבל בליבו, ויומר עשיו בליבו, ויומר ירבעם בליבו. אבל הצדיקים ליבן ברשותם, וחנאי מדברת על ליבה, כן? והדבר הזה מאוד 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 מעניין, כי למעשה מה שהמדרש אומר, זה שיש שני אובייקטים שונים. אחד זה הבן אדם עצמו, כן? הרשעים או הצדיקים, ואחד זה הלב שלו, המחשבות שלו. זאת אומרת, מה שבלב שלך זה לא אתה. זאת אומרת, האישיות שלך לא באה לידי ביטוי דווקא בלב שלך, אלא באה לידי ביטוי במשהו אחר. זאת אומרת, בעיקר, כמו שנגיד, במעשים, בפעולות, כן? לא דת המאמינים, אלא דת העושים. ליבוביץ' דיבר על זה הרבה מאוד, כן? זאת אומרת, ועכשיו, זה מאוד מוזר, כי אחד הדברים המעניינים זה שרובנו רואים את המעשים כאולי משהו שהוא שולי לחוויה הפנימית, ללב, כן? אבל שימו לב למשהו מעניין, וגם הוא נותן את זה פה, כן? הרעיון הזה של הלב, שמשהו שאתה שומר בלב, הוא משהו שהוא זר, כן, להלכה. הרמב״ם מדבר על האיסור, לא תסנא את אחיך בלבבך, אומר את הדברים הבאים. ההזרה שעזרנו מלסנוע זה את זה, ואומרו, לא תסנא את אחיך בלבבך, ולשון ספרה, לא אמרתי אלא שנאה שהיא בלב. אבל אם גילה לו את השנאה וידע זה שהוא שונו, אינו עובר על לב זה. אבל עובר הוא על לא תיקום. זאת אומרת, יש איסור דאורייטה שהוא יותר חמור, כן, מלנקום ולנטור, שזה לסנוע חבר בלב. זאת אומרת, לסנוע מישהו, להיות עם רגשות קשים אליו ולא להגיד לו. שזה משהו מוזר, כי אצלנו זה נתפס כמעט כמו שאומר שניהם, כמידה טובה. אתה פשוט סתום את הפה, כן? יש העובדה שאתה לא אומר את כל מה שעולה לך בראש, אומר שאתה בן אדם בוגר, זה הכל. אבל הוא אומר, עכשיו, אני ספציפית נשוי לגברת שהולכת לפי הכיוון הזה באקסטרים. אם היא חושבת משהו, היא אומרת אותו, היא לא יכולה לשמור איזה שנאה בלב, זה לא עולה על הדעת, כן? והיא הולכת לפי הרמב״ם, ממש הולכת לפי הרמב״ם. לא להחצין את הכעס או את הסלידה שלנו מאדם מסוים ולשמור את זה בלב, זה איסור דאורייתא גמור לדעת הרמב״ם. ופה אני רוצה להגיע לדבר שלפי דעתי הוא מטורף לגמרי, וזה מה שאומר רבי לוי בן חביב, ממה שנקרא מגדולי חכמי ירושלים במאה ה-16, מישהו שואל אותו את השאלה הבאה, כן? הוא אומר, מדוע דרשו חז"ל לגנאי דברים שנאמרו על הדמויות החיוביות של התנ"ך, כן? חז"ל מספרים שבפגישה הראשונה של דוד ושל אביגיל, כשהייתה עדיין נשויה לנבל, כבר טבע אותה דוד לזנות. ולגבי יוסף, אומרים שהוא נכנס לחדר עם אשת פוטיפר, הוא התכוון לנעוף אותה, כן? עכשיו, הפסוקים לא אומרים את זה. אז למה חז"ל דורשים את זה? מאיפה זה מגיע? בשביל מה לחזל לדרוש משהו שהפסוקים לא אומרים? עד כאן השאלה. והרלבך אומר משהו סופר מעניין. הוא אומר, תראה, קודם כל הוא מסביר את העניין הטכני, אבל אז הוא אומר משהו נוסף. דרשה כזאת אינה כנגד מעלת הצדיק, כיוון שהוא דבר במחשבה, ולא יצא לפועל. אף על פי שתהיה לאיזה סיבה שתהיה, ויש לנו שמחשבה רעה, אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. ובסוף הוא אומר, הפוך, זה לא גנות, שאין דבר כזה סיפור בגנות הצדיקים, הוא סיפור במעלתם. עכשיו, זה דבר מדהים, בן אדם שחושב דברים רעים, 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 חושב שהמחשבה שלו היא רעה, אבל הוא לא עושה דברים רעים, הדבר הזה, לדעת הרלבך, זה אפילו מעלה. זה מעלה, כן? ככל שבן אדם מתנהג, כאילו ככל שתאווה, יש לו תאווה יותר חמורה, כן? מה שנקרא איפשי ואיפשי, אז הדבר הזה באיזשהו מקום אפילו יותר טוב. למה? וזה הדבר המעניין. מכיוון שבעולם היהודי, הבן אדם מוגדר לפי המעשים ולא לפי המחשבות. שזה כל כך כל כך שונה ממה שאנחנו עושים היום בחברה המערבית. אני אגיד לכם דבר נוסף שלפי דעתי הוא מדהים. יש לי איזה חבר שהוא אסטרטג עסקי, ואחד הדברים שהוא אומר לגבי כל מיני אנשים שיש להם מטרות בחיים ודברים כאלה, אז אנשים אומרים, אני רוצה ככה ואני רוצה ככה ואני רוצה ככה, ואז הוא אומר, שים לב לאן הולכת הלשון של הנעל שלך. זאת אומרת, לאן אתה מפנה
את העשייה בפועל. מה המעשים שלך אומרים? בן אדם רוצה להגיד, תקשיב, אני רוצה לעשות ככה וככה וככה, אבל דה פקטו, בתכלס, בחיים האמיתיים, הוא לא עושה שום דבר. אז עוד פעם, לאט לאט אנחנו אולי חוזרים לרעיון הזה שהאדם זה סך המעשים שלו ופחות סך המחשבות שלו. אם נהניתם מכל הרעיון הזה, אז קודם כל, תודה רבה לאשתי שנתנה לנו את הרעיון הזה של הסיכום של פרשת השבוע, שזה דבר מגניב. והדבר השני, אני ממליץ לכם בחום להיכנס לאתר, להיכנס, לרכוש את הספר הצלחה בלימודים ולהסתכל על הקורס הדיגיטלי שאנחנו מפיקים. עד כאן חברים, שבת שלום לכולם. אני מעלה את הסרטונים האלה ביום שישי בבוקר, במיוחד בשבילכם, כדי שיהיה לכם על מה לדבר ועל מה לחשוב במהלך השבת. שבת שלום.